שלום לכם. שמי דוקטור טלי דרורי, אחראית המרפאה הנוירואימונולוגית במרכז הרפואי שיבא. אנחנו שמחים להעיד שבשנים האחרונות חלה התקדמות עצומה בתחום הטיפול בטרשת נפוצה. ישנה האצה של פיתוחים תרופתיים וגדילה בכמות התכשירים המאושרים לטיפול בטרשת נפוצה. הטיפול מותאם לכל מטופל בהתבסס על מהלך המחלה, על מידת ההתקדמות שלה ועל העדפותיו האישיות של המטופל. הרופא הנוירולוג המטפל בכם מביא בחשבון את מכלול השיקולים האלה לפני שהוא מחליט מהו הטיפול האופטימלי עבורכם. היום אנחנו יודעים כי ישנה חשיבות גדולה להתחלת טיפול יעיל בשלב מוקדם ככל האפשר של המחלה, על מנת למנוע הצטברות של נכות נוירולוגית בהמשך המחלה. מדובר בתרופות הפועלות על מערכת החיסון, טיפולים שנועדו למנוע את התקדמות המחלה, ומטרתם להקטין את תדירות ההתקפים ולהאט את התקדמות המחלה, ולעיתים אף לעצור לחלוטין את התסמינים. ישנן מספר קבוצות טיפולים. טיפולים בזריקות תת-עוריות הניתנות באופן עצמאי על ידי המטופל, לרוב נעשות בתדירות של כ-3 פעמים בשבוע. טיפולים בכדורים וטיפולים בעירוי לווריד, המורכבים מתרופות ביולוגיות של נוגדנים הפועלים כנגד מרכיבים של מערכת החיסון וניתנים במסגרת אשפוז יום. חלק מהתרופות עשויות להגדיל את הסיכון לזיהומים, ועל כן יש לבצע מעקב של בדיקות דם תקופתיות. טיפולים נוספים במחלה כוללים טיפול בהתקף חריף, טיפול סימפטומטי וטיפול שיקומי. טיפול בהתקף של המחלה נעשה במתן סטרואידים דרך הווריד, וזאת בהתאם להערכה הנוירולוגית של כל מטופל. הטיפול במתן סטרואידים מקצר ומקל על התסמינים המלווים להתקף, והוא ניתן למטופל במסגרת אשפוז יום או אשפוז מלא במחלקה הנוירולוגית. טיפול בתסמיני המחלה מבוסס על טיפול תרופתי הנועד להקל על תסמינים ספציפיים כגון נוקשות שרירים, כאבים נוירולוגיים, הפרעות בשליטה על הסוגרים, הפרעות במצב הרוח, עייפות והפרעות בהליכה. טיפול שיקומי למחלה יכלול לרוב פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, הידרותרפיה ופעילות גופנית קבועה. מטרת הטיפולים היא לסייע לשיפור השליטה בשרירים, שמירה על טווח התנועה והגמישות ושיפור ושמירת איכות ההליכה. מטופלים יקרים, צוות המחלקה הנוירואימונולוגית במרכז הרפואי שיבא עושה כל שביכולתו על מנת להעניק לכם את הטיפול המתקדם והיעיל ביותר הקיים. אנו רואים כל מטופל באופן אישי, מסתכלים על מצבו הבריאותי, הפיזי והנפשי, ודואגים להרכיב עבורו חוויית טיפול מלאה. בסרטון השלישי והאחרון בסדרה על מחלת הטרשת הנפוצה, נסביר לכם כיצד ניתן וכדאי לנהל אורח חיים בריא וטוב לצד המחלה.